שלום, שמי שר יהושע, מנהל הקבוצה. קדימה הסתער, מטרתה העיקרית, לתת לך את הכלים להתמודד עם השירות הכי משמעותי שאתה יכול לעשות. לאורך השנים הבנתי שכדי להגשים את חלום השירות, להיות מוכן לגיבוש בפן הפיזי, ואולי אפילו לעבור אותו, זה טוב, אבל ממש לא מספיק. מה שאתה באמת צריך זה לצאת לסוג של מסע. מסע שיגרום לך להכיר את עצמך לעומק. איך? ברגע שתתמודד עם קושי פיזי רציני, ברגע שתראה איך אתה בתוך הקבוצה, בדינמיקה מול החברים, ברגע שתראה איך אתה מפקד, האם אתה מוביל או שאתה מובל, ואיך משפרים את זה. וברגע שתגלה על עצמך איך אתה מתפקד וחושב תחת לחץ ועייפות, וכל זה מול מדריכים מקצוענים עם ניסיון עשיר שילוו אותך לאורך כל הדרך. באופן הזה אתה תבנה עוד קומה באופי, ועוד קומה, וכך תרגיש באמת מה זה להיות מוכן. אני מזמין אותך לאימון ניסיון להרגיש במה מדובר, ולצאת איתנו למסע שלך, שיקח אותך למקום הכי טוב בשבילך, מקום שאולי אפילו אתה לא חשבת שתגיע אליו. שיהיה בהצלחה.